שלום לכל הצופים, אלן משה דה אלקטריק ישראלי בסרטון העברי השבועי. אני מקווה שאתם נהנים מהסרטונים בעברית שלי השבועיים וגם מהסרטונים היומיים שלי באנגלית. כולם תוכלו למצוא באתר של דה אלקטריק ישראלי. מקווה שאתם נהנים, שימו סאב אם אתם נהנים. היום אנחנו מדבר על משאיות חשמליות, כמה וכמה מהם אמורים לצאת בשנה שנתיים הקרובות. בואו נתחיל עם הטסלה סמי טריילר שהוצגה כבר בשנה שעברה. הנה הווידאו מההצגה של אילן מאסק. אז בואו ניתן לכם כמה נתונים מעניינים. 0 עד 100 קילומטר, 20 שניות, 0 עד 100 קילומטר לשעה ב-20 שניות, זה פשוט עצום למשאית סמי טריילר. טווח נסיעה של בין 480 ל-800 קילומטר, 4 מנועים חשמליים. טסלה טוענת שבזמן, בתקופת החיים של המשאית הזאת, שבערך 10-15 שנה, הנהג יחסוך $200,000 בדלק, דיזל, מחיר בסיסי של $180,000, הזמנה, פיקדון הזמנה של $20,000, הנהג יושב באמצע עם שני מסכים, זה דבר עצום, היא נראתה נוהגת הרבה פעמים בכל מיני מבחני נהיגה בלוס אנג'לס. שתי המוצרים הבאים של טסלה אמורים לצאת באביב הקרוב ובסוף השנה. לא ראינו אותם, הכל ספקולציות, כל התמונות שראינו וכל התמונות שאנשים שמים, זה פשוט מהדמיון של אנשים, אף אחד לא ראה את זה. ומדובר כמובן במודל Y, שזה מה שנקרא CUV, Compact Utility Vehicle, לא SUV, שזה השבעה מקומות. כנראה שזה חמישה מקומות, משהו דומה בסדר גודל של הטויוטה RAV4. וגם הטסלה טראק, שבאמת יכולה להיות משנה את כל החוקים, מפני כמו שאתם יודעים, הכלי רכב הכי נמכר בארצות הברית זה פשוט הטנדרים האלה. דאבל קבינה עם מטען מאחורה, פורד F-150, הרכב הנמכר ביותר בארצות הברית. לא ראינו אותם כמו שאני אומר, אנחנו יודעים שהפורד גם מתכננים רכב חשמלי בעתיד. נראה, זה יכול להיות דבר עצום. מה שכן ראינו זה את הריביאן, R1T ו-R1X, טנדר ו-SUV. ראינו אותם בתצוגה שלהם בלוס אנג'לס. אני מקווה לראות אותם בניו יורק, באוטו שו בקרוב, שאני אומר, אמור ללכת. דווח נסיעה של 640 קילומטר, שזה דבר מדהים. מהירות נסיעה מ-0 עד 100 ב-3 שניות. סקייטבורד באדי, כלומר, הבסיס שלהם הוא נראה כמו סקייטבורד כזה, כמו גלשן. ולכן, אולי, כנראה, זאת הסיבה שאמזון השקיעה בהם $700 מיליון השבוע. כנראה שהם רוצים לעשות אולי איזשהו רטרופיט לטנדרים שלהם, להובלת המוצרים שלהם, במקום להשתמש ב-UPS או US Postal Service. נראה מה יש להם. מסך ענק בחזית, מנהרת גלשן, skateboard tunnel, כוח גרירה של 5,000 קילוגרם, 5,000 קילוגרם, העמסה של 800 קילוגרם, זה דבר פשוט עצום. בטריה בין 105 ל-180 קילוואט שעה, מה שמסביר את האפשרויות טווח הנסיעה העצומות. אז ריביאן כבר לוקחת פיקדון של $1,000 להזמנה, משהו דומה למה שעשתה טסלה עם ה-Model 3, והם מבטיחים להתחיל לייצר ולחלק את ההזמנות בסוף שנה הבאה, 2020. אני מאמין שהם באמת יעשו את זה. טסלה גם יעשו את זה, אבל נראה את הזמני ייצור. האחרון חביב זה אטליס XT, שיש לה פשוט ספקס, פשוט ממדע בדיוני. נראה אם הם ייצאו, אי אפשר לדעת. לא ראינו את האוטו בפעולה, אבל ראינו, יש להם אתר והכל. הם מדברים על דווח נסיעה של 800 קילומטר, מהירות נסיעה מ-0 עד 100 קילומטר ב-5 שניות. הטענה ממש סופר צ'ארג'ר ב-15 דקות, כנראה שהם יעשו משהו דומה למה שטסלה עושה עם הסופר צ'ארג'ר. כוח גרירה, פה המספרים מתחילים להיות אסטרונומיים, כוח גרירה של 6,000 עד 17,000 קילוגרם, זה פשוט, 6,000 עד 17,000 קילוגרם, זה פשוט לא יאומן. העמסה של בין 1,000 ל-5,000 קילו, הבעלות על האוטו היא מעניינת, הם מציעים מה שנקרא ליסינג של בין 3 ל-7 שנים במחיר התחלתי של $700, שזה מחיר ממש לא גבוה, וכל הטיפולים, כלומר כל המייטנס, כל הטיפולים, הביטוח והטעינה בחינם בתקופת הליסינג, או בקנייה, פשוט קנייה רגילה,
במחיר התחלתי של 45 אלף דולר, שזה מתחיר מאוד מאוד סביר. אז כמו שאמרתי, שום רכב שהצגתי לכם, הוא נמצא בתהליך ייצור, חלק הוצגו, חלק לא הוצגו, אבל מה שיכול להיות, מה שמשנה משחק, game changer, זה הסגמנט הזה. כמו שידוע לכם, הסוג רכב הנמכר ביותר בארצות הברית, זה טראק. טראק. הפורד F-150 זה הרכב הנמכר ביותר בארצות הברית. בלי שום מתחרים כמעט. כלומר, הסגמנט הזה, הנישה הזאת של טראקס, אם היא תהפוך להיות חשמלית, זה יכול להיות פשוט, מה שאומרים, משנה משחק, game changer, פשוט דבר עצום. אז זהו זה, אני תמיד אוהב להתקן בתחומים האלה, אני מקווה שנהנתם מהווידאו הזה. אם כן, שימו, הרשמו לאתר, תנו לי איזה לייק. אם בא לכם גם לתמוך באתר הזה, אתם יכולים להיות הפטריון שלי, או לקנות סוואטשרט או חולצת טריקו באתר ההלבשה של The Electric Israeli. כל זה, כל הפרטים נמצאים בהסבר מלמטה. תודה חבר'ה, שיהיה לכם סוף שבוע נעים ומגניב, ונתראה בשבוע הבא.